תגיד לי קצת. לא דיברנו על זה כבר? חלק וחלק לא. כי ההסבר המסודר על מה זה? לא. אז מה זה הגרשת? לפני זה אני צריכה להסביר לך משהו אחר. אני אתחיל להסביר לך מה אני לא. וזה כאילו הסיבה שבגללה גם החלטתי לעשות את הסרט הזה. כמו שאני רואה את הדברים, יכול להיות שאת לא תסכים איתי, אוקיי? רוב הסיכויים שאני לא אסכים איתך, כי התחלת במה אני לא. אבל את לא פה אגב בשביל להתווכח איתי, עכשיו את צריכה רק להקשיב. סבבה, אבל יש פה בעיה, יש לי בעיה מוסרית עם מה שאת אומרת. סבבה, אבל אני אגיד לך מה הנקודת מוצא שממנה יצאתי לסרט הזה. אוקיי. אני לא אנורקסית. אני לא אנורקסית, אני לא בולימית, אני לא אנורקסית בולימית, אני לא המקרה הקלאסי הזה של בחורות בת 27 עם זונדה באף, שאת רואה בסרטים שיושבות ומתלבטות 45 דקות אם לאכול גרגר אפונה או לא לאכול גרגר אפונה, אבל אני באמת מרגישה שהסיפור שלי הוא סיפור של בחורה רגילה שהחליטה להילחם במשקל שלה והלכה לאיבוד בדרך. אני תמיד הייתי ככה, הייתי נערה שהתחילה להיות כבר נערה כבדה. עד גיל 23, כשהשתחררתי מהצבא כבר הייתי ממש כבדה, הייתי 30 קילו יותר. בגיל 23 התחלתי מכל מיני סיבות לעשות דיאטה. רזיתי מאוד מאוד יפה. וככל שהלכתי ורזיתי, התחיל להתפתח אצלי פחד מטורף מלחזור להשמין. אם להיות כנה, מבחינתי לחזור להיות שמנה זה שקול למוות. שלום. רגע, שנייה. 9,200. היא אוכלת הבת שלך? כן. בלי עין הרע. פשוט נורא אוהבת לאכול. כן. לא, אם זה כל 4 שעות אז זה בסדר. ממה החשש? שלא תהיה בעודף משקל. פה יש לך את 2 עקומות. יותר גבוהה או יותר שמנה? יותר שמנה. כן, גבוהה. עכשיו תראי, זה האורך. את רואה את הנקודה השחורה? זה הנקודה שלה. תראי, יש לה טיפה עודף משקל. לא נורא. היא לא לגמרי יצאה מהגרף, אבל היא יצאה מהגרף. את רואה שהיא יצאה מהמקסימום. מה עושים עם תינוק שהוא שמן מדי? אני לא מצליחה להבין. אתה כאילו אומרים לי כל הזמן שזה בסדר. לא, אוקיי. אז לכן אני רוצה לשמוע קודם כל מה היא אוכלת. איך את מכינה את זה? לפעמים זה בגלל הכנה לא נכונה, לפעמים זה אכילה בתדירות גבוהה מדי. לא עושים דיאטה לילד. תגידי, היא נראית ענקית? לא. לא נראית ככה, נכון? זה טיפה, אני הראיתי לך, זה טיפה, זה לא כזה קריטי, תסתכלי. זה נורא מעט, זה בגרמים פה. את רואה, זה לא איזה משהו ענק. האחות הזאת גורמת לי להרגיש כאילו שאני האמא הכי מחורבנת בעולם. היא נחמדה נורא. נכון, היא נחמדה, לא מבינה מה את רוצה ממנה. דווקא כשמישהו נחמד נוזף בך, זה הרבה יותר כואב מאשר שמישהו מגעיל וגדול ודוחה נוזף בך, ואז אתה אומר, סתם בהמה, עזבי. היא מאוד נחמדה ומאוד אצילית, מאוד אדיבה, ומאוד מעליבה אותי כל פעם שאני מגיעה לשם. מה באמת? אתה לא רוצה שהילד שלך יהיה משונה, אתה לא רוצה שהוא יהיה חריג. לאנשים זרים אני יכולה להגיד שזה בגלל שאני דואגת שמאיה היא לא תהיה בריאה, ראיתי איך היא מכרה לי את זה, היא אמרה לי עם לחץ דם ומחלות לב, ושהיא לא תהיה בריאה. אבל זה לא מה שמדאיג אותי. מדאיג אותי שהיא א' לא תהיה יפה, אני מודה. ומדאיג אותי שהיא תהיה חריגה. ראיתי שלא הייתם פה חצי שנה. נכון. נכון? מה קרה בתקופה הזאת? היינו בשובר משקל כמה פעמים,
וחוץ מזה, המסגרת הרגילה שלה, שזה מכון כושר אז את ממשיכה ללכת למכון כושר. כן, זה כל נפלא. הזמן, לא הפסקנו בכלל. וגם את הריקוד אני עדיין ממשיכה פעמיים בשבוע, כל פעם שעתיים. טוב, איך היה מבחינת אכילה בתקופה הזאת? יש לנו בעיה רצינית, יחסית, עם מה יש לנו בעיה מאוד רצינית, שעם זה לא הסתדרנו, אמא? לא התגברנו על הבעיה הזאת. אמא. בבוקר, מה את אוכלת? כן, שבבוקר עד עכשיו כל יום אכלתי קומפלקס, ועכשיו אמא אמרה שהקומפלקס זה בכלל לא בריא. לא, אבל בהתחלה היא קיבלה את זה מאוד לא יפה, ובכי וקצת צעקות וזה. עד שאמרתי, את יכולה לבכות, אני לא קונה את זה יותר, כי לא עמדנו במה שהבטחנו. יש ביניכם ויכוחים סביב אוכל? כן, לפעמים. תני דוגמה, דניס. עכשיו קצת פחות. תני דוגמה אבל חמודה. נגיד, אם אנחנו יוצאים לבחוץ, אז נגיד אם אנחנו יוצאים לאיזשהו מסעדה או משהו, אז אני בוחרת את המשהו שאני אף פעם לא אוכלת בבית. אוקיי. אז זה שונה. אז אני כאילו בחרתי את תפוח אדמה מקומי, תפוחי אדמה מקומי. אבל אם היא הזמינה את התפוח אדמה מוקרם, אז אמרתי לה, אוקיי, תזמיני את זה ושימי את זה באמצע, שכולם יאכלו, כי זה מנה, כי זה מנה גדולה. אוקיי, אז אפשר להגיד מראש, בואו נזמין מנה אחת ל2. לא, אז אני אכלתי, וגם יש לי דודה שלי וסבתא שלי, הם גם, כל אחד מהמשפחה טועם. זה לא שהיה מנה רק שלי. וכבר אחרי שלקחו לי כבר הרבה, די, אני גם צריכה לאכול. אוקיי. אז זהו. את יודעת מה, דניס? תחכי לנו שנייה בחוץ, מתוקה. דקה, אני אקרא לך. תראי, חצי מהפגישה היא על סף דמעות. אני לא יודע אם ראית את זה. אולי בגלל שמתרגש. אני לא חושב. כל פעם שזה מגיע לעניין של בחירות ודברים כאלה, היא על סף דמעות. זה לא עושה לי טוב העניין הזה, אני מצטער, אבל זה לא טוב עם זה. אנחנו צריכים לחשוב מה אנחנו עושים. לתת לה ככה? אם את שואלת אותי... כי אני כבר ניסיתי לשחרר אותה לגמרי כאילו, ולא להתייחס בכלל, וזה גם לא עזר. אם למשל הולכים למקום שחברות שלה אוכלות, או המשפחה, או החברים שאנחנו נמצאים, הם אוכלים, אני אף פעם לא אומרת לה, את לא. מעולה. תמיד מה שכולם עושים. מצוין. אז אני תמיד, אבל אם כל החברות שלה מזמינות, נניח ארוחה קטנה, מקדונלדס זה ארוחה קטנה, למה היא צריכה להזמין את הארוחה הגדולה של מקדונלדס? למה היא צריכה להיות יוצא דופן? כי היא. כי היא והן. כל פעם שאני קוראת בעיתונים את כל הכתבות האלה, שהם כאילו אומרים איך שהנשים מפתחות הפרעות אכילה בגלל שהחברה המערבית דופקת אותן, וכל פעם היא מעלה את הרף של את יודעת, של המודל היופי. בא לי פשוט לצרוח. כי מה שאנשים לא קולטים, זה שזה לא החברה מעלה את הרף. זה נשים מעלות את הרף, בתוך עצמן. ככל שרע לי יותר מבפנים, ככה אני רוצה להיות עוד יותר רזה, עוד יותר כוסית. אני חושבת שאם, לא שאני רוצה את זה חס וחלילה, אבל אם היא הייתה לא מקובלת, או שהיה לה בעיה חברתית, אז היא הייתה עושה מאמץ בשביל להרזות, דווקא בגלל שהיא מקובלת, ואין לה בכלל בעיות חברתיות, אז לא אכפת לה. טוב, זה יש לך, נכון? תראה איזה יופי החולצות האלו. לא? לפני כמה זמן אז דיברנו עם הבנות וצחקנו עם החברות של דניס, והיא לא יודעת מה היא לבשה, אז אמרתי לו, זה צמוד וזה, לא, את לא יכולה ללכת ככה, דניס, זה צמוד לך מדי, זה כבר קטן. אז החברה שלה אומרת לה, אז מה אכפת לה שיש לה רגליים והיא קצת מלאה, גם ככה היא הכי יפה מכולם והיא הכי מקובלת והיא מלכת הכיתה, את מבינה? אבל לא, צמוד מדי. את רוצים יותר גדול? נראה לי, צמוד, נכון דניס? ואם צריכה לתת לה להשמין למה לתת לה להשמין? אני רואה את זה כמו שחס וחלילה יש לך ילד חולה ולתת לו להיות חולה ולא לקחת אותו לטיפול. ואת לא חושבת שבסופו של דבר זה עניין של אחריות אישית? לא בגיל הזה. היום כל מה שקורה אצלה זה אחריות שלי. כל דבר.
עם הדיאטה ועם כל דבר בחיים שלה, זה אחריות שלי. בטוח. כן, אמא. חזרתי לא מזמן. לא רוצה להכיר. אני לא מדברת איתך על זה בכלל, נו. כי ככה. מי זאת? אני עובדת איתך? אתה בן שלי, כאילו? מה? מה זה קשור שהוא עורך עבודות לאוניברסיטה? טוב, לא יודעת. נחשוב על זה. בסדר, אמא, בסדר. אני צריכה לרדת מכאן. אני מדבר איתך טוב? טוב. ביי. בוא. באיזשהו שלב פשוט איבדתי את התיאבון, ואז כחצי שנה, 8 חודשים, הפסקתי לאכול. הייתי חיה על חצי כפית קוטג' ליום, הייתי אוכלת ארוחה אחת ל5-6 ימים. כשחזר התיאבון התחילו הפולמוסים מאוד מאוד רציניים, הייתי מחסלת לשותפה שלי את כל האוכל, רצה מוקדם בבוקר לקנות לה את האוכל שהיא לא תשים לב שחיסלתי לה, הייתי הולכת למאפיה, קונה 50 בורקסים, אני מתכוון אשכרה 50, ואכלתי, ובסוף ישבתי, אני זוכרת את עצמי יושבת על המיטה, ואומרת לעצמי, תשמעי, יש בעיה. יש בעיה רצינית.